משפחות יקרות, תושבים ותושבות, נציגי מנהלת החטופים והנעדרים, קציני צה"ל המלווים אותן, עורך דין אורי סלונים, מכובדיי כולם. אנו עומדים כאן היום כמשפחה אחת גדולה, מודאגים, מתגעגעים וזועקים זעקה גדולה. השיבו אותם הביתה. עכשיו ומיד, אחרי שבעה שבועות שנראים כמו נצח, אנחנו מתכנסים כאן על חוף הים שמסמל חופש ותקווה, שבליבנו בנינו ובנותינו, ילדים יפים שלנו, נפשות חופשיות ותמימות שנחטפו בידי האויב האכזר, חסר המצפון וחסר צלם אנוש. עם ישראל היקר בשיא תפארתו התגלה בימים אלו כעמוד תומך, כסלע חזק ויציב, אחד למען האחר, כתף אל כתף, באחדות, בסבלנות, בתמיכה ובהכלה אינסופית. גם היום אתם כאן איתנו כדי להעמיד את הנושא הזה בראש סדר עדיפויות של מקבלי ההחלטות, ולדרוש מהם לעשות הכל, הכל, כדי להחזיר הביתה את החטופות והחטופים. זוהי חובתנו הערכית והמוסרית כעם שוחר חיים, וזה מה שמבדיל אותנו מאויבינו ההורים. משפחות יקרות, העיר הרצליה מחבקת, מחזקת ועומדת לצדכם בימים קשים אלו. מי ייתן ונשוב להיפגש בתוך זמן קצר כאן, על חוף הים הזה, בין אדוות הגלים, עם היקרים לנו מכל, שהם בריאים ושלמים. אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם ויוציאם מצרה לרווחה ומאפלה לאורה ומשיבוד לגאולה בשלום במהרה ובזמן קריב. העיר הרצליה מחבקת ומחכה ומייחלת להחזרת החטופים והנעדרים לישראל. אנחנו מחזיקים אצבעות ומתפללים שכל החיילים שנכנסו לעזה, גם שנמצאים בגבול הצפוני, יחזרו בשלום. אנחנו כולנו חווים באמת קושי עמוק מהשביעי באוקטובר, שפשוט נפער חור שחור בלב של כולנו. מאחלים החלמה מהירה לפצועים, מחבקים את המשפחות של החיילים, ובעיקר משתדלים לעשות מה שאפשר כדי להקל ולו במעט על כל הסבל הקשה שנגרם גם למשפחות מהיישובים שמתארחות פה אצלנו. זהו, חיבוק ענק לכולם. 42 ימים שעומר חטוף בעזה, 42 ימים של סיוט מתמשך, שכל מה שאנחנו רוצים ומתפללים שיגמר ושעומר יחזור הביתה בריא ושלם. מה אביטאי שלי? איפה אתם? רק אלוהים יודע מה איתכם. ילדים יפים שלי, ילדים שמחים, ילדים שאוהבים את החיים. שניכם עם חיוך ענק, מלן חברים, תוכניות אינסופיות לעתיד וחלומות גדולים. איך כל זה נקטע ברגע והגעתם לשבי האויב, לעזה? לא נוותר ולא נאפשר עד שאתם ושאר החטופים תרדו מהכותרות, עד שכולכם תהיו בבית חזרה. ודי, אין לנו אוויר, תחזירו לנו אותם עכשיו, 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 עכשיו.